אהלן חברים, היום בסלון של זאפה אנחנו נארח את אריק כהן בשיחה על גיטרות, טכניקות ומה שביניהם. מתחילים. אריק כהן, ברוך הבא. מה העניינים? בסדר גמור. איך הייתה הנסיעה לפה? בסדר? היו פקקים? כן, בסדר, לא חסידים. תגיד, יש לך הופעה היום? הערב, כן, בחיפה. עם ליאור? לא עם ליאור, עם זמר. וואלה. אתה מפה כבר עם הציוד נוסע? בערב נצא. מעולה, יש לך כוח לעשות תוכנית? בכיף. יש, יאללה, בוא נשב. קדימה. יס. אריק כהן, מה העניינים? אהלן, נעים מאוד. ברוך הבא לסלון של זאפה. כיף. איזה כיף שאתה פה, ברוך הבא. ואני רוצה ישר לקפוץ איתך למים ולשאול אותך איך הגעת לגיטרה. איך הגעת לנגן גיטרה? בילדות שלי הייתי מתופף בתזמורת הנוער של חדרה. ובאיזה שלב מיציתי את הנושא. אהבתי לשמוע כלים אחרים, הרמוניות. והתחלתי לבד. מה היה הרגע שהדליק אותך על גיטרה? היה רגע כזה שאמרת יו. תמיד שמעתי את הגיטרות בתקליטים. אם זה רוק, אם זה גיטרה מזרחית. כל התדרים שהגיטרה מוציאה, הצלילים. תדגים. כל מיני דברים מעניינים, אתה יודע. איזה יופי. ומתי התחלת להבין בגיטרות? נתחיל להבין את ההבדל עניינים. טלקסטר, אתה עם גיבסון. זה איזה דגם זה? זה דגם 335 של גיבסון. ואתה יודע, יש פה מלא גיטרות, ומתי התחלת אתה להבין את הסוגים השונים ומה אתה אוהב, מה אתה רוצה? כי אני מניח שאתה יכול לנגן על סטרט כמו שאתה יכול לנגן על... תראה, הסגנון שהתחלתי לנגן בו הוא מזרחית, וזה דרש לנגן על רבע נפח או על SG, סתם דוגמה. וזה מה שמקובל בתחום. אפשר לנגן גם עם פנדר, אבל הצליל קצת יהיה שונה. אלה הכלים שבדרך כלל היו בז'אנר. באיזה שלב התחלתי להתפתח לתחומים אחרים, אז החלפתי גם כלים אחרים. בוא ננגן משהו. לנגן בעצמך כמופיע, להופיע, להתחיל להתפרנס מזה. לאבי הייתה להקה, להקת חתונות. הוא זרק אותי למים. אתה היית עולה לנגן איתו? שני הקורדים הראשונים שידעתי לעשות, מינור ומז'ור, הוא אמר לי, תבוא לנגן איתו. באמת? כן, הוא שם אותי על הממה. איזה יופי של בית ספר. זאת אומרת, מאוד מהר נכנסת ל... נכנסת לשחות בים הזה, ואתה ציינת כדוגמה דווקא דברים מאוד ריתמיים, וזה קשור לזה שבאת מתופים, אז היה לך קל... כן, ללוות כל מיני סגנונות, ויחסית קדמתי די מהר, כשהבנתי את המבנה של הגיטרה, את הפוזיציות, מאוד עזר לי. תראה, אתה ידוע מאוד אני אומר את זה, אתה יודע, גם מולך, אני חושב שכל מי שמכיר אותך ובתעשייה, נגיד, יודע את זה, אתה ידוע כווירטואוז נגינה, זאת אומרת... וירטואוז נקרא לזה של ליד גיטר. כן. אבל בואו נדבר רגע על רידם. נגן שיגיע לחולות גבוהות, הוא יגיע בזכות ריתם טוב. איך נגן יכול לפתח קצב טוב? נגיד שהוא מתחיל. קצב טוב, עם מטרונום. לעבוד עם מטרונום, כן, אתה ממליץ. כן, לנגן עם השירים שהוא אוהב לנגן, להשתדל להיות בקצב. לקנות איזה סיקוונסר טוב, איזה אורגן אם אפשר, ולהפעיל את הניבור אוטומט.
כלומר, גם כשמאלתרים ומתאמנים לזוז על סולם אחד, כן, זה שיה, מוסיף שיה המון בסיס, שיש בסיס של קצב. ולהקשיב, תמיד להקשיב, לא רק להתייחס למה שאתה עושה. להקשיב לסובבים אותך. תסביר את זה קצת, למה אתה מתכוון, נגיד מה... שאתה מנגן עם סיקוונסר, נכון? אתה כן. חייב להתייחס לטווח זמן שאתה נמצא בו. אם הקליק סופר לך ככה, אני חייב לשמוע אותך. אני ארוץ עליי. כי אני לא הקשיבתי לך, אני צריך להקשיב לך כל הזמן. משלב ריתמיקות שהם עם הקצב נגד הקצב. הרבה שואלים אותך על המהירות שלך. אתה יודע, שמים לב שאתה יכול לקחת סגנון של בלוז, או סגנון של רוק, או סגנון של מזרחית, ולנגן אותו בטיל. עכשיו, יש את זה ברוק, מי שמכיר וזוכר מהתקופות מסוימת, יש את אינגווי מלמסטינג, שהוא הפך את זה לזה, אבל אני שם לב שהטכניקות שלכם מאוד שונות. הוא עושה המון סוויפ, גם אתה עושה סוויפ פיקינג, אבל הוא ממש המון הקטע הזה של הסוויפ פיקינג, וצריך הרבה סטקאטו, אתה מצליח לעשות בסטקאטו מהירויות מטורפות. וזה נדיר יחסית. שיטת נגינה אחרת. איך? אם הוא מסתמך על מגבר שדוחף הרבה גיין עם דיסטורשן. אז איך מנית את היכולת הזאת? בגלל הסוג המוזיקה הזאת, שבגלל שאתה מנגן הרבה בלי דיסטורשן, על קלין. כן. אם אתה רוצה לנגן ביד, אתה חייב להפיק את הכוח ביד. כי כשאתה בקלין אתה שומע הכל, אתה לא יכול לזייף את המהירות. אתה אומר לך את הלכלוך. כן, לכלוך. אז אתה גם לומד לנגן יותר נקי. כן. הרבה נגני רוק לא מנגנים נקי בגלל הדיסטורשן, כל המס הזה שיש מסביב, כל התעודה הזאת, אז הרבה דברים לפעמים מתעגלים יפה בתוך הצילוס. אז על אף האהבה שיש לכולנו לדיסטורשנים ואוברדרייבים ואפקטים, אתה ממליץ לנגנים צעירים שרוצים להתפתח לעבוד הרבה עם קלין. גם עם קלין, כן. וגם פחות ריברב, נכון? בהקשר פחות הזה. פחות אפקטים. כי אם אני שם עכשיו ריברב, סתם בשביל שיבינו הקהל, שאם אני שם ריברב, ארוך כזה ששומעים, אז כמעט כל דבר שאני אעשה... בגלל ההזנב הזה זה יישמע קצת יותר יפה ממה שאם אני עכשיו ביבש, אני צריך מהאצבעות כבר להביא. או את הדינמיקות, את כל הצבעים של הגיטרה, נוציא בנקי, כן. אריק, מה אתה עושה בימים אלו? עם מי אתה מופיע? עם מי אתה מנגן? עכשיו אני יודע שאתה עושה המון הקלטות. אני, כן, קרוב ל-20 שנה עושה הקלטות. כן. כרגע אני, בוא נגיד, בצובת ל... בצובת. מי ציבד אותך? כרגע אני עובד עם ליאור מקיס, אז אמר ליאור מקיס. יש לציין שליוויתי את מיטב אומני ישראל. וטוב לי, בסדר. כרגע מופיע רק איתו? אני כרגע רק איתו. יש לי גם גיגים אחרים שאני עושה, אבל בעדיפות איתו. והרבה הקלטות ביומיום? והקלטות, כן. שזה, דיברנו על זה גם קצת בטלפון. אתה לא עושה רק הקלטות של מזרחית? הכל. הכל? כל מיני סגנונות. ג'יפסי, רוק, חסידי. קלאסית, אקוסטית, חשמלית. כל מיני, כן, שירים שקטים, שירים... כל מיני סגנונות. ברור. טנגויים. אשכרה. הסדום, כל מיני דברים שכבר נעלמו היום. כן? כן, יש קליינטים שמאוד נאמנים לסגנונות האלה, ופונים אליי. מעולה. איזה כיף למי שעובד איתך. אריק כהן, תודה רבה. תודה רבה לך. שבאת לתוכנית שלנו, אתה יודע, זה כיף של גיטריסטים, זה עם כולם יוצא ככה, זה כזה. אתה יודע, זה יצא לי גם עם אליעד ככה. תודה רבה שבאת אלינו, למדנו המון, ונהננו המון. ורק להגיד לך תודה. בכיף. תודה רבה שהייתם איתנו, תודה לחלילית על המגברים. נתראה בפעם הבאה.